טוב, אז בואו נראה מה ראינו עד עכשיו. ראינו ששדה מגנטי נוצר מזרמים חשמליים. אז בואו נכתוב את זה. ראינו גם שניתן לכמת את התרומה של אלמנט זרם לשדה המגנטי. אלמנט זרם באורך dl תורם לשדה המגנטי dB לפי חוק ביו, שהוא שווה ל-dB שווה ל-k תג i dl סינוס תטא לחלק ל4 ריבוע. זה אומר שכל פעם שיש לנו זרם, אז לאורך התיל אפשר לחלק אותו ל-dl'ים קטנים. הנה יש לנו איזה תיל שזורם בזרם, I, ואני שואל מהו השדה בנקודה A, אז ניקח dl ואחרי זה עוד אחד ועוד אחד, וכל אחד מהם שזורם בזרם I, שאורכו dl, שנמצא בזווית תטא, אז הוא תורם את האלמנט dB לנקודה A. ואחרי זה כשהשתמשנו באותה נוסחה, ראינו שהשדה המגנטי במרכז כריכה מעגלית, אני אסביר, אם אנחנו לקחנו תיל, הזרמנו בזרם והוא נראה בצורה של מעגל, אז השדה המגנטי במרכז הכריכה שווה μ0I לחלק ל2R, כאשר אמרנו שמ0 ש-k תג זה μ0 לחלק ל4 פאי. זה מה שראינו בסרטון הקודם. בסרטון הנוכחי אני רוצה להראות עוד פעם חישוב של שדה מגנטי מתוך חוק ביו. הפעם זה טיפה יותר מורכב, אבל זה בעיקר מתמטיקה, אין פה הרבה פיזיקה, אבל אם כן מקבלים תובנה פיזיקאית. אז בואו תחזיקו איתי ראש, כי אני חושב שאתם ראויים ללמוד את הנושא הזה ברמה שאני הולך להביא אתכם אליה עכשיו. אבל זה בעיקר מתמטיקה, אני אומר. טוב. אז אנחנו רוצים לדבר על שדה מגנטי של תיל אינסופי ישר נושא זרם. הנה מצויר לי תיל בתכלת ישר נושא זרם, וכבר אני רוצה לדעת מהו השדה המגנטי כולו בנקודה A, שנתרם מכל האלמנטים של התיל הישר הזה. אז בואו נתחיל. בחרתי לעצמי נקודת 0, זה פשוט יהיה נוח להמשך, עוד מעט תראו למה, שהיא נמצאת בדיוק מול A, במאונח לתיל, ובואו נתחיל מלמצוא מה תורם איזשהו אלמנט dl לאורכו של התיל. בחרתי לעצמי לדוגמה אלמנט dl שנמצא במרחק, נקרא לו ככה, מינוס L, זאת אומרת הקורדינטה שלו היא מינוס L. זה אומר שהוא נמצא במרחק L מה-0, בעצם מנקודה A, על לאורכו של התיל. בואו עכשיו נתחיל לשים את המרכיבים שכבר ראינו. לדוגמה אמרנו שהזווית תטא בנוסחת ביו, ובואו נכתוב רק את נוסחת ביו, dB אמרנו שזה k תג i dl סינוס תטא לחלק ל4 ריבוע. אז אמרנו שזו תטא. תטא זה הזווית בין הכיוון של i לכיוון של
וקטור שיוצא בעצם מ-DL לכיוון נקודה A, הנקודה שבה רוצים לדעת מהו השדה. אז זוהי תטא. אמרנו מהו L, בואו נקרא למרחק הזה מרחק A, המרחק מהתיל לנקודה A, לניצב. ובואו ניקח לנו פה עוד זווית שהיא פשוט תתעכל עלינו, נקרא לה זווית פי. אוקיי. עכשיו ברור שסינוס תטא, לפי זוויות טריגונומטריות, שווה לקוסינוס פי. אנחנו נשתמש בה. אז למה שווה קוסינוס פי? קוסינוס פי, אם מסתכלים על המשולש ישר זווית שמצויר לנו פה, הוא שווה בעצם ל-A חלקי R, כאשר R זה תמיד המרחק בין DL לנקודה A. יוצא אם כן ש-R שווה ל-A חלקי קוסינוס פי. נמשיך. טנגנס פי שווה למה? ל-L חלקי A. אז L שווה ל-A טנגנס פי. כעת נדבר על השדה המגנטי של תיל אינסופי ישר נושא זרם. אבל לפני שנתחיל לדבר על זה, אני רוצה קודם להזכיר לכם את חוק ביו. מה חוק ביו אמר? חוק ביו אמר שאם אני רוצה לדעת מה תורם אלמנט זרם I באורך DL לנקודה מסוימת A, אז מה שהוא תורם, הוא תורם את dB. למה dB שווה? הוא שווה לאיזה קבוע K תג, כפול I כפול DL, סינוס תטא, שתטא זה הזווית בין הכיוון של הזרם לכיוון שאליו הולך הוקטור, שהולך לנקודה שבה רוצים לדעת מהו השדה. בנקודה שלנו מעט נראה מהו תטא, הנה זוהי תטא. נחלק למרחק בריבוע. עוד פעם, אז אם זה R, המרחק בין DL ל-A זה R. הזווית תטא היא הזווית בין כיוון I לכיוון הקו שיוצא מ-DL, הנה זה DL, אל הנקודה A. אז זוהי תטא. עכשיו במקרה שלנו, בואו נגדיר עוד כמה יחידות, כמה פרמטרים. המרחק בין הנקודה A לתיל, זה עושים את זה לפי האנך, נקרא לו A. בואו נקרא לנקודה הזאת מינוס L, כך שהמרחק הזה כולו הוא L. ונקבע לנו עוד זווית, שהיא זווית שתעזור לנו לעשות פה את כל העבודה, היא הזווית פי. עכשיו, לפני שאני ממשיך, אני רק רוצה לומר אמירה. כל המטרה היא להביא את הנוסחה של dB לנוסחה שהיא פונקציה של משתנה אחד. זה תהיה כל העבודה שאני אעשה עכשיו בעצם. כי אם תשימו לב, גם תטא וגם DL, אבל הכי רואים את זה גם בתטא וגם R בריבוע, הם שניהם פונקציה שהן תלויות בעצם באותם משתנים, הם תלויים גם אחד בשני, כך שאי אפשר להשאיר אותם, כי זה בעצם פונקציה של משתנה שלישי. אז כבר תראו שבעצם אני רוצה להביא את כל ה-dB לפונקציה שלא תהיה תלויה לא ב-R, לא בתטא, לא ב-DL, אלא רק בפי. זאת תהיה המטרה. אז המטרה, להציג את dB כתלות במשתנה אחד בלבד, ובמקרה שלנו בחרנו את פי. אז בואו נראה איך עושים את זה.
אוקיי. אז קודם כל אנחנו רואים שמכיוון שמדובר על משולש ישר זווית, אז אנחנו יודעים שסינוס תטא שווה לקוסינוס פי. אוקיי. וקוסינוס פי, אם מסתכלים על המשולש, הוא שווה בעצם ל-a חלקי r. זאת אומרת, r, כבר אנחנו יכולים להציג אותו באמצעות פי, r זה a לחלק לקוסינוס פי. אמרתי לכם, המטרה היא שהכל יהיה תלוי בפי. עכשיו אנחנו צריכים להתמודד גם עם, יש לנו כבר את סינוס תטא, יש לנו כבר את r, נשארנו את ה-dl. אני רוצה גם להציג את dl כמשתנה, כתלוי בפי. אז אנחנו יודעים שטנגנס פי, בואו נסתכל עליו רגע, טנגנס פי זה בעצם L, האורך L, לחלק ל-A. אז L זה A טנגנס פי. עכשיו אם אני רוצה לגזור את L לפי פי, dl dפי, אתם למדתם את זה באינפי, אז הנגזרת של טנגנס פי לפי פי היא 1 חלקי קוסינוס בריבוע, אז יצא לנו A לחלק לקוסינוס בריבוע פי. מי שמסתבך עם הגזירה הזאת יכול לחזור קצת לאינפי, זה משם. אז dl הוא בעצם A לחלק לקוסינוס בריבוע פי dפי. ועכשיו תראו, בעצם גם dl תלוי בפי, גם r תלוי בפי, וגם סינוס תטא תלוי בפי. וזה אומר שבנוסחה שלנו dB אני יכול להציב את הכל באמצעות פי. אז עכשיו בואו נציב את זה, אז dB, אני אכתוב אותו עוד פעם, dB, אמרנו במקור הוא היה שווה ל-k תג i dl, סינוס תטא לחלק ל-r בריבוע. אם אני אציב עכשיו את כל מה שקיבלנו, אז זה יוצא ל-k תג i, אז מה זה dl? dl זה a dפי, ופה יש לנו קוסינוס בריבוע פי. סינוס תטא אמרנו שזה קוסינוס פי, ו-r בריבוע, בואו נזכיר לעצמנו, r אמרנו שזה a לחלק לקוסינוס פי, אז r בריבוע זה a בריבוע. אז זה a בריבוע, חלק לקוסינוס בריבוע פי. ועכשיו נצמצם מה שאפשר לצמצם. אנחנו נוכל לצמצם את הקוסינוס בריבוע עם הקוסינוס בריבוע, ואת ה-a בריבוע עם ה-a, ואנחנו נשאר עם k תג i, קוסינוס פי dפי, לחלק ל-a. עד כאן גמרנו למצוא את הביטוי של dB. עכשיו בואו נחזיר לעצמנו את הציור המקורי, נביא אותו. עכשיו, אם אני רוצה את כל השדה המגנטי B בנקודה A, הוא נתרם הרי מכל האלמנטים DL לאורך התיל. אם זה התיל, אז הוא יתרם מה-DL הזה, מה-DL הזה, ומה-DL הזה, וגם מה-DL הזה. מכל האלמנטים DL, מהתיל שהוא מגיע ממינוס אינסוף, עד לתיל שהוא מגיע לאינסוף. בואו נצייר אותו רגע, מינוס אינסוף עד אינסוף, נכון? אמרנו תיל אינסופי. אז מה הם גבולות האינטגרציה? הרי אנחנו רוצים לעשות עכשיו B, זה אינטגרל על dB, נכון? אנחנו אוספים את כל הסכום של כל ה-dB'ים. עכשיו, בעצם זה אומר, המשתנה היחיד פה הוא פי, ומה הם גבולות האינטגרציה של פי? אם נסתכל טוב על פי, כאשר
הקו הזה יורד למטה, בואו אני אעשה את זה רק פעם אחת. הקו הזה יורד יותר ויותר ויותר למטה, כן? הוא בסוף יגיע לפי ששווה כאשר נהיה במינוס אינסוף, הוא יהיה שווה למינוס 90 מעלות. הוא בעצם רץ ממינוס פאי חצי, עד פאי חצי. ממינוס 90 עד 90. כן, כיוון שקווים מקבילים נפגשים באינסוף, נכון? אז בעצם הקו הזה שהורדנו מ-A לכיוון הקו הזה, בסדר? אז בסוף הוא יגיע הזווית פה תהיה שווה בסוף ל-90 מעלות, נכון? זה בסוף יקרה. אוקיי, אז מה האינטגרל? עכשיו, מה האינטגרל של קוסינוס? האינטגרל של קוסינוס, אנחנו יודעים, הוא סינוס. בואו נכתוב את זה. זה K תג I נחלק ל-A, וזה יהיה סינוס פי, ממינוס פאי חצי עד פאי חצי. זה בעצם סין מי שווה K תג I, סינוס פאי חצי, מינוס סינוס. אוקיי, אז מה זה נותן לדבר הזה? סינוס של פאי חצי זה 1, וסינוס של מינוס פאי חצי זה מינוס 1, ויש לנו פה מינוס מינוס, נותן לנו פלוס, בעברית 2 K תג I לחלק ל-A. וכמו שעשינו בפעם הקודמת, במקום K תג נשים, אנחנו יודעים ש-K תג זה μ0 לחלק ל-4 פאי, שימו לב מה מתקבל, 2 μ0 I, A 4 פאי. וקיבלנו μ0 I לחלק לשני פאי A. מאוד דומה לנוסחה של כריכה מעגלית, רק שפה מדובר על, יש גם פאי במכנה, בסדר? במקרה ההוא, במכנה היה לנו את ה-R שזה רדיוס הכריכה, ופה A זה המרחק מהנקודה לתיל עצמו. אוקיי, אז יש לנו כבר ביטוי, בואו נכתוב אותו בגדול, B של תיל אינסופי ישר, במרחק A ממנו, הוא שווה ל-μ0I לחלק לשני פאי A. עכשיו השאלה היא, מהו הכיוון של השדה המגנטי כמו תמיד? שוב יש לנו כלל יד ימין לכיוון של השדה המגנטי. ועוד פעם אנחנו עובדים עם 4 אצבעות ועם האגודל. אלא שהפעם, כמו שאתם רואים בתמונה, האגודל מראה את כיוון הזרם, נכתוב את זה. ו4 אצבעות מראות את כיוון השדה. זה בעצם אומר שהשדה המגנטי סביב תיל נושא זרם נראה כמו מעגלים. כמו שאתם רואים פה יש כמו מעגלים סביב התיל. אם אני אסתכל על הזרם, לא מבט מהצד, לא על התיל מכאן, עכשיו זה נראה כמו מעגלים, אלא מבט כאילו שהזרם מגיע אליי. תחשבו שהזרם פונה אליי, זה I. אז השדה המגנטי ייראה כמו מעגלים סביבו. מה הכיוון של השדה? אמרנו, אם לדוגמה, במקרה שאני ציירתי פה, הזרם יוצא אליי, אני שם את האגודל בכיוון אליי, הוא יוצא מהלוח, אז 4 האצבעות הן נגד כיוון השעון. זה B. ואם הזרם היה נכנס פנימה, אז בכל מקרה השדה המגנטי נראה כמו מעגלים,
אבל כשהייתי שואל את עצמי מה כיוון השדה המגנטי, הייתי מכניס את האצבע לתוך המסך, ואז הזרם הוא עם כיוון, ואז השדה הוא עם כיוון השעון. אז אני יודע שזה באמת נראה קצת מבלבל, כי יש לנו עד עכשיו 3 כללי יד ימין. בואו נדבר על כללי, בואו נסכם לעצמנו. יש לנו כלל יד ימין לשדה מגנטי. בכריכה מעגלית, ארבע אצבעות לכיוון הזרם, אגודל כיוון השדה. בתיל ישר, כיוון האגודל לכיוון הזרם, 4 אצבעות כיוון השדה. עכשיו, אם תחשבו על זה רגע, זה באמת גם הגיוני מבחינת הידיים, כן? תמיד מבחינתנו, אם הזרם אנחנו נלך, אז בואו נסכם. עד עכשיו ראינו שדות מגנטיים של תיל ישר אינסופי, שם השדה שווה במרכז הכריכה, במרחק A מהתיל, ל-μ0i לחלק לשני פאי A, וכאשר יש לי כריכה מעגלית, השדה שווה ל-μ0i לחלק לשני R, כאשר אנחנו מדברים על השדה במרכז הכריכה, נכתוב את זה. אני רוצה להוסיף פה עוד 2 מקרים שלא נוכיח, אז בואו נתחיל מהמקרה הכללי. סליל. אני אצייר קודם מה זה סליל. סליל זה תיל שסיבבנו אותו, הוא מלופף סביב איזה מבודד, נראה משהו כזה. ליפפתי תיל וזורם זרם. ויש לנו רדיוס R, ויש לו אורך L. וזה הסליל שלי, זורם זרם. איך מגיע הזרם? אני אפילו לא ציירתי את זה, אבל זורם זרם. והשאלה היא, מהו השדה במרכז הסליל? כאן על הציר. מרכז הסליל. והנוסחה היא, ואני לא מוכיח אותה, הנוסחה היא μ0b שווה ל-μ0i, μ0ni, לחלק לשורש של L בריבוע ועוד 4R בריבוע. כאשר n מספר הכריכות. במקרה שלנו, לדוגמה, יש 1, 2, 3, 4, 5 כריכות, או 5 סיבובים של התיל. עכשיו, מה יקרה אם ניקח 2 מקרים קיצוניים? מקרה ראשון, ש-R הרבה יותר גדול מ-L. איך זה ייראה? נקרא לזה סליל דק. זה ייראה כאילו כל הליפופים מרוכזים באזור מאוד מאוד מצומצם, ואז בעצם העובי של הסליל הוא הרבה יותר קטן מהרדיוס שלו. עכשיו, אם באמת המצב הוא ש-R הרבה יותר גדול מ-L, אז ודאי ש-R ב-R בריבוע הרבה יותר גדול מ-L בריבוע, ולכן בשורש שבמכנה אנחנו יכולים להזניח את ה-L בריבוע. ואז הביטוי ייראה ככה, B יהיה שווה ל-μ0 ni
לחלק לשורש של 4R בריבוע, שזה μ0 ni לחלק ל2R. אם מסתכלים טוב רואים שבעצם זה בדיוק הביטוי שקיבלנו לכריכה מעגלית, אלא שפה זה מוכפל באות n, שזה מספר הכריכות, וזה הגיוני, כי בעצם כל כריכה תורמת לשדה במרכז הכריכה, מרכז הסליל במקרה הזה באותה מידה, ואם יש n כריכות אז יש כאילו n פעמים את השדה שתרמה כריכה אחת. דוגמה הפוכה, או בקצה השני, היא מה שאנחנו קוראים סילונית. סילונית היא מצב שבו R לא הרבה יותר גדול מאל, אלא הוא הרבה יותר קטן מאל. איך זה ייראה? זה ייראה כמו איזה סליל, אבל מאוד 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 ארוך, אני לא אקצין את זה, אבל שאל הוא הרבה יותר גדול מה-R. יש הרבה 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 ליפופים שקרובים אחד לשני, ואז כשנסתכל על הביטוי של B, נקבל ש-B יהיה שווה ל-μ0 ni, אבל הפעם זה יהיה לחלק לשורש של L בריבוע, שזה μ0 ni לחלק ל-L. עכשיו, במקום n לחלק ל-L, בואו נחשוב רגע מה זה n לחלק ל-L, זה בעצם מספר הליפופים לחלק לאורך הסילונית. מספר הליפופים אין לו יחידות, אבל אורך הסילונית זה ביחידות של מטר, זה בעצם יחידות של 1 חלקי מטר, שזה בעצם אומר צפיפות הליפופים, כמה ליפופים יש למטר. לדוגמה, אם יש לנו n הוא 200 ליפופים, ו-L, בואו נאמר שזה חצי מטר, אז n חלקי L זה 200 חלקי חצי, שזה 400 ליפופים למטר. זה הנתון שיש לנו. אנחנו מסמנים את הגודל הזה באות n גדולה, ואז בעצם נוסחת הסילונית היא b שווה ל-μ0 n גדולה i, כש-n גדולה זה צפיפות הליפופים. מה שנשאר לנו, הדבר האחרון, זה בעצם הכיוון של השדה. וגם פה, כמו בתוך הכריכה, אנחנו משתמשים בכלל יד ימין, שהזרמים הם בצורת מעגל, אז בואו נראה את זה. אם יש לנו סליל או סילונית או כריכה מעגלית, תמיד אם לדוגמה הזרם זורם בכיוון הזה, אז אני מזכיר שאנחנו מדברים על השדה המגנטי במרכז הסילונית, אז אם אני לוקח את יד ימין ואני עולה עם כיוון הזרם, אז בעצם אני רואה שהאגודל מופנה כלפי צד שמאל, זאת אומרת, השדה המגנטי הוא בכיוון הזה. אם הזרם היה הפוך, בואו נצייר את זה, אם הזרם היה זורם בכיוון הזה דווקא, אז היינו אומרים שהזרם הוא יורד לפי כלל ימין, ואז היינו מקבלים שהאגודל פונה לצד הזה, אז לזה הכיוון של B. אז יש לנו גם את הגדלים וגם את הכיוונים של השדות המגנטיים בתיל ישר, בכריכה, בסליל דק ובסילונית.